היי, אני רוצה לדבר איתכם על נושא שהוא מאוד חשוב לי בתור איש מקצוע, וזה חיבורים מקצועיים. חיבורים שמטרתם לעשות טוב ולעזור ללקוחות שלי. תשמעו, לפני מספר שנים, בערך עשור, טליה ואנוכי רצינו לרכוש דירה. הלכתי לבנקים, סחבתי איתי תלושי משכורת, היו לי בערך 2 או 3 מקומות עבודה שונים, טליה הייתה סטודנטית בכלל. וכשהגענו לבנקים, בנקאים לא צחקו, אבל בכלל לא הסכימו להתקדם איתנו. זה היה ברור שאין לנו את מה שדרוש, והם פשוט אמרו לנו תחזרו כשיש לכם את כל הניירת. כמה שבועות לאחר מכן ישבנו לשבת עם משפחה של טליה, ואחד מקרובי המשפחה שלה אמר, וואלה, אני אקח אתכם לבנק שלי. לי בתכלס זה היה מה זה קשה לבקש עזרה, אבל לא מה זה שטויות. בפועל הלכתי לבנק ביחד עם מנכ"לית הכספים שלו. חיכתה לנו בכניסה לבנק מנהלת הסניף, ישבנו איתה, והגישה השתנתה. במקום תוכיח לנו למה כדאי לנו לתת לך את ההלוואה הזאת, הגישה הייתה, זה יקרה, בואו נראה איך. זה לא שהם הסכימו לתת לנו כסף בחינם, זה היה פשוט שהגישה השתנתה. הוא עזר לנו לפתוח דלת. היום כשאני עובד עם הלקוחות שלי, אני מנסה לעשות את אותו הדבר, למצוא את האנשים המתאימים ביותר, כדי לפתוח דלתות בפניי ובפני הלקוחות שלי. אני אשמח לשמוע אם גם לכם יש איזשהו חבר או איש מקצוע שאתם לא הולכים לשום מקום בלעדיו.